got it? No. Yeah, wake up. יאללה, אחורה. בוקר טוב. אחורה, גיל. לא קמת, מה? היינו צריכים לקנות מים בשבילך. גיל, אחורה. היי, מה העניינים? אבא, יש פה איזה עניין שאנחנו צריכים ללבן, נושא המכונית. האם באיזושהי סיטואציה, תחת איזשהן נסיבות, הגיוני שמישהו שהוא לא אני, ינהג ברכב? שומע. אתה יכול לחזור על זה רגע, שלותה נשמע אותך? צריך לנוח ולבחור. רגע, לוטן? כן. כן? זאב, אתה פה? שומע? כן, לוטן. גיל מאוד עייף ואנחנו תקועים בתל אביב, מני ואני יכולים לנהוג. הבעיה היא ש... רגע, אני חושב שהמצאתם את הכל, מני בן 25. מני יכול. מני יכול לנהוג. מני אין רישיון פה. יש לו רישיון. יש לו רישיון? כן, בטח. הוא נוהג באוטו השכור שלנו. כן, אוקיי, אז מני יכול לנהוג. מעל גיל 24. אוקיי. בסדר, אז מני יכול. כן, תודה. ביי. עכשיו אני רק מרגיש פחות בטוח. יאללה, מני נוהג. יאללה. מעל גיל 25. מני פשוט, אתה יודע מה? הוא שתה פחות ממני. תגיד, גיל. הוא התעלף פה באוטו. מה זה התעלף? הולכים לישון, אבל הולכים לישון. גיל, ניסינו להזיז אותך עד שהבאנו מים להעיר אותך. תיקח את המים, תשתה. יאללה, קח.